אוקיי, אנחנו עומדים לעשות הרבה דברים, כסף הזה. יאללה, אני אעשה סטארט. בוא נתחיל. יאללה. קדימה. טוב, חבר'ה, בגלל שאנחנו עושים את הארפי, אז תצאו מהפארטי צ'אנל, אם מדברים עם מישהו, תרדים, אני עומד לרמות אותם. יש לי פה הרבה כסף. הנה, אתם רואים את זה? זה 10,000 כסף. אני אקח את זה. הם לא יודעים שיש לי את זה, כן? אני עומד לעשות להם טרול. מה? למה הלכת לשם? לא, סתם. כלום, עזוב. זה הדברים. איזה פיצה? לא צריך, אני לא אוהב, תודה. אוקיי, ביי. אחד. בואו נעלה במעלית. הם לא הבינו מי קנה את כל הבתים. אחד. שתיים. היי, מה קורה? היי, אני רואה ששמעתי את הרעש, אז אני רואה שקנית את הבא חדר, אה? חדר חמוד. אני רואה שהולך לך באור סיטי. רגע, כמה חדרים יש שם? יש שם שתיים. שתיים. אבל אני לא מבין למה משום מה, הם אמרו שזה תפוס גם החדר השני. אני אקנה לך דירה, אוקיי? אני יכול לקנות לך דירה, אני אקנה. אוקיי, תקנה עצמך. לא, אבל אני אומר לך, הם אמרו שחדר אחד תפוס, לא יודע מי תפס. הנה, שתהיו חדר... הנה, זה החדר שלי, ועוד אחד שלו, אין לי מושג שלי. אף אחד, פשוט אי אפשר לקנות. אחי, איך הם עשו את זה? לא, אני אומר לכם, מישהו תפס, זה חייב להיות מישהו. אז מי זה, אז מה זה יהיה? טוב, נו, בסדר, סבבה. לא. אתה בא איתי במעלית? אני מבין, יש גם את הפרקור הזה שהצלחתי בו, זאת הסיבה, כאילו, גם את הפרקור הזה של... כן, גם את הזה של ה-250 וואי, זה כנראה פרקורית ממש טוב. אוקיי, תודה. הכל בסדר. יש לי איזה... אוי, סליחה, אני יכולה להעיר את זה. מפחידים אותי בקטע מוגזם. אני פה סיבה. אוי, לא מתחיל, לא מתחיל, קדימה. יש! וואו, כמה כסף, כמה כסף! לא! טוב, אני אלך מפה. טוב, אני צריך לקנות את הבית בלי שהם יראו. אבל צריך להיות שיותר מנהר... פשוט... הלו. הלו. היי. אתה הולך לבוקס בית? סבבה. תגיד, כמה השגת על הגולדיבן? קצת, השגתי רק 20. אני השגתי 44 את האמת. חכה, שאני אתמקד במקום. אוקיי, קדימה. יאללה. עכשיו. תקשיבו, אם אתם רוצים לבוא צורת להפס לכם את הכפתור, לא! מה? אוי. טוב, לא נראה לי למורטיס. מה, רגע, איפס לך את הכפתור? טוב, לא נורא, איתן, אתה במילא ממש טוב בלהרוויח כסף. איתן, לא נורא, אבל... אני לא יכול לצאת את הכפתור. איתן, לא, אתה במילא ממש טוב בלהרוויח. אני גאון, אני שיגעתי את מן הגולדן את... אוי,
רובו. אם הוא לא צריך לקנות כל הבתים, הוא מסיים שלי את הארץ. כן, מה אתה שמאל? היי. תקשיב, עשיתי את הפרקור, נפלתי בסוף ואין לי כרטיס, נתפסתי את הכרטיס. לא נורא. ואת הכל, את כל הדברים שהיו לי, מה? לא נורא. פשוט איבדתי את הכרטיס, וואו. אני חושב שקניתי את כל הבתים. בוא נראה מה המפתחות שלי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. יש 7, למה יש 7? איזה אורך בית חסר לי? שמונה בתים, למה אין עומד שבית שלך? שש. קניתי את שש. קניתי, נכון? שם, קניתי אותו. איזה בית לא קניתי. רגע, זה הרבה יותר מהמלית. את זה! אני קניתי את זה. וואלה, המלון עבדו עליי? רגע, עוד שם שחתו ממני כסף, היה באמת פה עוד בן אדם? לא בן אדם, אוסום ו... סתם וכאילו, עם כל מה אמרתי, זה סתם עבדתי עליהם. טוב, אולי המשימה שלנו עוד יכולה להימשך, אני לא יודע איך, אבל... בואו נעשה... אסור שהם יגלו אותנו, כי אם יגלו אותנו זה יהיה ממש לא טוב. מה? חברה, למה מישהו כאן נצק בית ב-600? מורתי, זה אתה? זה לא חשוב אם מציג 600 גולד? יש לי 14 כאלה. אחי, אני לא קונה איך... למה אני אקנה את זה? יש לי כבר חדר שם, יש לי כבר חדר במלון. רגע, איתן, איתן. בהתחלה גם ראיתי שהלכת סתם ל... אני אומר לך, וואו, תעזור את זה. הייתי סומך עליך אם מורי היה כאן, אבל... אורי לא כן, אז מי זה יכול להיות? אני לא יודע! כן, יש לי להיות בית ב-500 גרפים. אולי, אולי, תלך לדע, אולי אורי מסתתר פה! אין סיכוי. לא, אולי, אחי, לך תדעו! כל אחד יכול להסתתר פה! זה לא הגיוני, אחי. אז מה אתם רוצים? אולי אור בעצם הוא זה שקנה את זה? איך אני יכול לקנות את זה? הנה, אני לא יודע! יודעים מה יש לי רעיון? כולם תחצו כאן, והנה, רואים, אני מנענע הראש, סלון. טוב, אני, אתה רואה, זה עושה לי לא, אחי. זה עושה לי לא, אתה רואה? תעשה. נו. תלחד. אתה לא לוחץ. נו, הנה, אני לוחץ, אני לוחץ. לא, תלחץ. אני לוחץ. זה של הפיקיקס, זה של הפיקיקס. אני לוחץ, אני אומר, אחי. יאללה, פיקיקס, רגע. אני לא סומך עליו. יאללה, אולי הוא רק, אולי הוא ידריפ איזה איפשהו רגע, אור. מה? איתן, כאן קנו את הבית הזה! איתן, תעזבו אותי. הנה, רוצים לראות, רוצים לראות, אתם רוצים לראות? הנה, תלחץ כאן, תלחץ כאן, איך אתה יודע? לוחץ, אני לוחץ. לא, זה לא, זה לא קד. זה בטח לא קד. לא, אז הנה, אז אני אנסה בשני. מה? הוא הדריפ את זה. תחפשו בכל העיר אחרי אתם לא תמצאו. מורטיס. אולי תמצאו את הבעלים ותמצאו שם את המפתחות שלו. מה? לא, זה למה לא אמרת לו, חכי, אני רוצה לדבר איתך, פתאום הרבות כאן, הוא גם לא הייתי בוכה, אנחנו רוצים לדבר איתך, סליחה, אסור לפתור את הדרכים באלימות. זהו, מה זה שאני כיף עם לגרפלר? אלימות היא לא פתרון. אלימות היא לא פתרון. בואי נע. אני נכנע. אבל אני לא יודע למה אני נכנע, אני לא יודע למה אני נכנע. מה אתה עושה? איתן, אתה קנית את הבית? אני
דרכה לו לא עם הראש. אני נכנע, אני לא קניתי שום בית. אוקיי, הצלחתם. כמה גול זה? מה? כן, אני יודע. איפה חיבק לזה? אימא! נו די!